שלום לכם, אני יוסי אהרון והיום אסקור את ספק הכוח TX650M של חברת קורסר בהספק של 650 וט המתאים למחשבי ביניים ומציע איכות ואמינות מאוד גבוהה. אז בואו ונתחיל בסקירה. חברת קורסר היא מותג אמין, פופולרי וותיק אשר נוסדה בשנת 1994 ומציעה מגוון רחב של מוצרים שונים, ביניהם מארזי מחשב, ספקי כוח, פתרונות קירור למעבד ועוד. נפתח את הקופסה ונראה מה יש בתוכה. Important information. זה עלון עם מידע בטיחות. זה מדריך ההוראות. מדובר בדגם TX650M. טוב, נשים את זה בצד. מצורף גם הזיכונים לסידור הקבלים במארז וברגים. הם צירפו פה קבל חשמל שנראה איכותי, אבל הוא לא מתאים לשקע ישראלי. במידה ותחברו אותו לשקע ישראלי הוא יעבוד, אבל הערכה שלו לא תעבוד, ולכן זה לא בטיחותי ולא על פי התקן. לכן אמליץ להשתמש בכבל קומקום שתואם לתקן הישראלי וכולל חיבור הערכה תקין לשקע ישראלי. ה-TX650M של קורסר הוא ספק כוח חצי מודולרי בהספק של 650 וט עם דירוג נצילות של 80 פלוס גולד. הספק הוא בגודל 150 מילימטר על 140 מילימטר עם גובה של 86 מילימטר. כדי לשמור על עלות ייצור נמוכה, קורסר החליטה להשאיר את סדרת ספקי הכוח TXM חצי מודולרית. אבל שזה לא יתה אתכם, מדובר בספק איכותי מאוד, הקבלים שלו מיוצרים 100% ביפן. כספק חצי מודולרי, הקבלים הקבועים בו הם חיבור 24 פינים ללוח האם ITX וחיבור EPS בעל 8 פינים למעבד. אלו הם חיבורים גבוהים, לכן עבורי אישית אין חיסרון לעומת ספק כוח מודולרי מלא. לא ברור מדוע הם החליטו על כבל שרבול עבור כבל ה-ITX וכבל ללא שרבול עבור זה שמחובר למעבד. בכל אופן מדובר רק בדבר ויזואלי לאוהבי השלמות שלא משפיע כלל מכל בחינה אחרת וגם לא גלוי לעין כאשר הספק יושב מוסתר בתחתית רוב המארזים והחיווט מגיע ישירות דרך פתחים אל החיבור בלוח האם.
הספק מגיע יחד עם כל הכבלים והחיבורים הנדרשים לבניית מערכת המחשב שלכם, ויכול להתאים גם למחשב עם מעבד וכרטיס גרפי עוצמתי. מעבר לחיבור ITX בעל 24 פינים ללוח האם, הוא כולל שני חיבורי EPS למעבד, 8 פינים, 4 חיבורי PCIe ו-6 חיבורי SATA, שזה מעל ומעבר לכל סוג שימוש באשר הוא. יש גם מתם פלופי 4 פינים שבעבר היה מתחבר אל קונן הדיסקטים. חברת קורסר הודיעה בעת השקת ספק הכוח כי ניתן יהיה להזמין כבלים חלופיים מסוג 4 דור רביעי במידת הצורך, ויש לכך יתרון גדול במקרה והכבל נפגם או במידה ונרצה להחליף את הספק ללא ניתוק הכבלים הקיימים במארז המחשב. הספק כולל בתוכו מעברר 120 מילימטר שנותן זרימת אוויר טובה ושומר עליו מחימום יתר. אין בדגם הזה מצב מעברר שקט, זאת אומרת שבספק זה המעברר עובד כל הזמן ומסתובב במהירות גבוהה של 820 סיבובים לדקה. המעברר יסתובב מהר יותר כאשר יעבור את ה-325 וואט, שזה עומס של 50% על הספק. לספק יש מערכות הגנה שונות שיעזרו לשמור על המחשב שלכם בעת מתח גבוה, OVP, חימום יתר OTP וקצר חשמלי SCP. לסיכום, מדובר בספק הבנוי באיכות מאוד גבוהה, ועל פי מאות ביקורות ברשת יש לו גם אמינות מאוד גבוהה, וזו הסיבה שאתם מקבלים איתו 7 שנות אחריות, שזה הרבה בהשוואה לספקי כוח הזולים, בהם מקבלים בדרך כלל 3-5 שנות אחריות. ישנם גם ספקי כוח נוספים בסדרה, כמו TX550M, בהספק של 550 וואט, יש גם את דגם TX750M, בהספק של 750 וואט, ואת TX850M, בהספק של 850 וואט, שהוא היקר ביותר בסדרה, ומתאים למערכות מחשב עוצמתיות, משהו כמו מעבד i9, מערכת קירור מסיבית וכרטיס מסך עוצמתי כמו ה-RTX 3090. אמליץ לבחור את ספק הכוח על פי צריכת החשמל המוערכת של כלל רכיבי המחשב שלכם עם מרווח שדרוג עתידי, כך שאם תחליפו לכרטיס מסך עוצמתי יותר בעתיד לא תצטרכו להחליף גם את ספק הכוח. אני הייתי יכול להסתפק בספק של 550 וואט, אך בחרתי ב-650 וואט מכמה סיבות, וביניהם האפשרות להוסיף כרטיס מסך עוצמתי בעתיד, לשמור על נצילות אופטימלית גבוהה, ולקבל ספק שהוא שקט יותר ולא פועל תחת עומס. אם אתם מעוניינים בספק מודולרי מלא, אמליץ על דגם RM650X, גם הוא בדירוג נצילות גולד, ומקבלים איתו 10 שנות אחריות, כך שזה שווה בהחלט את התוספת מחיר ונותן תמורה שהיא מאוד טובה למחיר ובמיוחד לזמן השימוש הארוך המובטח בו. נהדר שיש עדיין מוצרים איכותיים כאלו. קישור להזמנת הספק ולסקירה המקיפה שלי בבלוג תוכלו למצוא בתיאור של הווידאו הזה. אל תשכחו לעשות לייק ונתראה בסרטונים הבאים.